כן, אנחנו ממשיכים את השיעורים שלנו על ביאור הסליחות, ודיברנו בשבוע שעבר על אנשי אמונה עבדו, שהיום בעוונותינו הרבים כבר עבדו. אמרו חז"ל עוד בתקופתם כשכתבו את הפיוט הזה, עוד אמרו את הסליחות האלה, שאנשי אמונה כבר עבדו, אין בינינו כבר אנשי אמונה, הם היו כל כך גדולים, היו כל כך חזקים, היה להם רשות לבוא בכוח מעשיהם. לא היו צריכים את הרחמים של הקדוש ברוך הוא, כי היה להם עוצמה. אז הקשנו על זה, מה? הגמרא אומרת במסכת ערכים בדף י' ז', שאם הקדוש ברוך הוא היה בא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, לא היו עומדים בדין. אלה איתני ארץ, אז מה אתה אומר לי שהם באים בכוח מעשיהם? מי יכול לעמוד בסוד השם? אם הקדוש ברוך הוא בא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, לא עומדים, אז מה יגידו אזובי הקיר? אלא מה? הם עשו לפנים משורת הדין, גם הוא עושה איתן לפנים משורת הדין. מי שהוא עושה לפנים משורת הדין יותר ממה שהוא צריך לעשות, אז הקדוש ברוך הוא גם כן כונס לו לפנים משורת הדין, כי הגמרא בסוטה בדף ט' אומרת שכל מידותיו של הבורא ברוך הוא מידה כנגד מידה. ממילא כדאי מאוד לבן אדם לעשות לפנים משורת הדין, ואני חושב הכי הרבה לפנים משורת הדין זה זיכוי הרבים. כל אחד פה יכול להיות מזכה הרבים, לעזור בבית כנסת, לעשות שיעורי תורה, להביא רבנים, להביא סידורים, לארגן מניינים. מישהו שהציבור יזדקקו לו, כותב המכתב מאליהו, זה סגולה נפלאה בראש השנה, להעביר אותך ביום הדין. אם אתה רוצה לעבור מתחת השבט של הקדוש ברוך הוא, דף ט' זין, עמוד א', במסכת ראש השנה, כל באי עולם עופרים לפניו כבני מרון, יש אומרים מובאות של הר חורון, מול מצפת יש הר מרון, בין צפת למרון יש שם, היה או יש, אני לא יודע, ערים שכשהרועה רוצה להעביר את העדר שלו, הוא לא יכול להעביר אפילו שתיים שתיים, אחד אחד, אחד אחד, ככה אומרת הגמרא, בראש השנה כולם עוברים אחד אחד לפני הבורא ברוך הוא, וכשעוברים אחד אחד אז הוא בוחן ובודק, איך כותב רבי יהודה פתיה, כמו אתרוג, את כל המעשים, את המילים, את הרצונות, את הכוונות, את המגמות, כל העניינים באים בדין באותו היום. איך אני אנצל? כותב רבי אליהו דסלר, אם תהיה אדם שהרבים צריכים לו, הרבה אנשים צריכים אותך, רוצים שאתה עוזר להם לארגן מניינים, לארגן שיעורי תורה, אתה עוזר בבית כנסת, נותן יד. יש שתי סוגי בני אדם, יש אלה שלוקחים ויש אלה שנותנים. אתה תמיד תהיה מאלה שנותנים, לא מאלה שרק לוקחים. למה? אלה שרק לוקחים זה דוגמת הסטרא אחרא. כתוב בזוהר על הפסוק, על עיתני נא מן האדום, האדום הזה, זה סמך מם, וכל אלה שבאים מהצד שלו עושים, רק לוקחים. על עיתני נא, רק לוקחים, תלעית אותי. לעומת זאת, מישהו מצד השכינה פותח את ידיך, הוא מסביע לכל חי רצון, הוא נותן לכולם. תמיד שהיד שלך תהיה פתוחה ורחבה לתת, ולא תמיד לקחת. בפרט בימים האלה, כל אחד אור בעד אור, כל אשר לאיש יתן בעד נפשו, הימים האלה שאנחנו כבר לא יודעים אם המדינה הזאת תישאר יהודית, או תהיה יותר גרועה מהגויים, או לפחות כמו הגויים, ככל הגויים בית ישראל. אתה לא רוצה לשמור עליך, על היהדות שלך, על האישה שלך, על הילדים, מי יודע מה הם מתכננים אלה שם שיושבים בראש. אם אנחנו לא נתעורר עכשיו לשמור על מה שכבר קיים, אני לא אומר לעשות extension, את מה שקיים כבר לשמור, אם לא תרחם על עצמך, איך ירחמו עליך בשמיים? הגמרא אומרת, כל מי שאין מרחם על עצמו, לא מרחמים עליו מהשמיים, כי חייב התערותא דלתתא דחילה, ואז יהיה התערותא דלאלא ירחמו עליך. ולכן אתה רוצה עצה טובה כמה שמעלן, תהיה חכם, תעביר, תעשה משהו בשביל הציבור. תמיד תהיה איש בשביל הציבור. לא בשביל שיקראו לך רבי וזקן וחכם, דף סמך בית מסכת נדרים, אלא בשביל שהציבור באמת עשית משהו לצורכם, אומר הקדוש ברוך הוא, אותו אני מעביר בדין. כך כותב רבי אליהו דסלר. עכשיו, בעוונות הרבים, מה אנחנו יכולים לעשות? לא אשיב את הפניהם ריקם. אותם צדיקים, את הפנים שלהם לא השבת ריקם. לא תמיד הם היו מצליחים לבטל את הגזרות. יש לפעמים שהגזרה הייתה בדם, הגזרה הייתה לא ביתית, הייתה גזרה קשה, היה עבירה חמורה, היה מקטרק חזק, אז לא הצליחו לבטל, אבל לעשות הנחה הצליחו. ולכן אמר, לא השיבות הפניהם ריקם. אפילו משהו הבאת להם, איזה הנחה בדין גם טוב.
אבל זה מה שהם הצליחו. מועד קדן דף ט"ז עמוד ב' אומרת שמה הגמרא, אני מושל באדם ומי מושל בי? אמר הקדוש ברוך הוא, שמיים בארץ בראתי, ימים וגבעות בראתי, עולמות עליונים, רוחניים וגשמיים בראתי. ומי מושל עליי? הצדיק מושל עליי, שנאמר, אלה שמות הגיבורים אשר לדוד יושב בשבט תחכמוני, הועיל והשפלת עצמך תהיה כמוני. ככה אמרה הגמרא על דוד המלך. מי שהוא משתדל לשמור את הברית, זה כבר נקרא צדיק. מי שיושב כל היום לומד תורה בכולל או בישיבה, זה כבר כן יש לו מדרגה של צדיק. הוא עזב את כל החשבונות הרבים ונכנס לבית כנסת ובית מדרש. הוא גוזר, השם מקיים. השם גוזר, הוא מבטל. ולכן תראה איזה עוצמה שאומר, לא השיבות הפניהם ריקם, כיוון שהם היו צדיקים ששומרים את הברית בקנאות, את העיניים היו שומרים בקנאות, דף ממאי סנדרין, דף ח' מסכת סוטיין, יצר הרע שולט אלא במה שעיניו רואות, דף י' י' ב' מסכת ברכות, תראו, אחר לבבכם זה הזנות, צריך להיזהר מהשמירה של העיניים יותר מהכל, הם היו צדיקים, אז הוא היה גוזר, הם היו מבטלים כאן למטה, והיינו דכתיב לא השיבות הפניהם ריקם, משהו נתת להם, אם לא את כל הגזרה לשליש ולרביע, כן שמענו, ולכן אלה אנחנו שמחים. עד כאן מה היה? אנשי אמונה, באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות, היו לנו לחומה, ולמחסם ביום זעם, דוחים ולחף שם, מעצרו בשם ועם, לא קראת, לא השיבות הפניהם ריקם. עד כאן מה היה? מעכשיו הקטע השני של הבית, מה יש? זה מה היה. הם עבדו, נסעו למנוחות, עזבו אותנו להנחות. מה עכשיו? מרוב אבוננו עבדנו. מה זה מרוב אבוננו? עבדנו, מה, יש מישהו ש... יש גבר יחיה ולא יראה מוות? כולם ימותו בסוף. מה אומר? אלא עבדנו לפני הזמן, בטרם עת. במועדו, מה זה תשמרו להקריב לי במועדו? את הצדיק שתשמרו שהוא ימות, שיקריב אותו מיכאל על גבי המזבח למעלה, במועדו, בזמן שהוא צריך למות. לא שהוא יצטרך למות בטרם עת כדי לחפר על האבונות שלנו. הגמרא אומרת דף ט"ז כ"ח עמוד א' ממסכת מועד קטן, למה נסמכה פרשת מרים לפרשת פרה אדומה? לומר לך מה פרה אדומה מת, אף פטירת הצדיקים מחפרת. צדיק שעבד... הצדיק למה הוא מת? על האבונות שלנו. מה הוא מת על האבונות שלו? יש לו אבונות לצדיק? הוא מת. ביום שהוא מת, אתם רואים, אנחנו אומרים, זה נקרא הילולה. יום ההילולה דרבי שמעון בר יוחאי. ביום שהוא נפטר, והיה לו שמחה. אז למה כולם בכו שם? רבי אליעזר, רבי אבא, הסופר שלו, כולם התחילו לבכות שם ביום שנפטר רבי שמעון. הוא טוב לו, כיף לו, זה הילולה שלו. אבל אנחנו נשארנו יתומים ממנו. יושב ערבות, סס ושמח, בבוא אליו נפש צדיק ונקי. הוא שמח, הקדוש ברוך הוא, והצדיק שמח. הוא שמח לקראתו, הצדיק שמח לקראתו. מי בוכים? אנחנו. שהלך זה באבונות שלנו, לכן אומרים מרוב אבוננו אבדנו. הם לא מתו בזמן שלהם. אם לא היה אבונות, היו חיים עוד שנה, עוד שנתיים. הלא רבנו ארי עליו השלום היה מעשה איתו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. היה ידוע שהם היו עושים קבלת שבת בשדה. רבנו ארי כותב שיש עניין לעשות בפנימיות בחיצוניות. יוצאים לשדה, עושים קבלת שבת, חוזרים לבית, מקיפים את השולחן וחוזרים לבית כנסת, עושים עוד פעם את כל הסדר של קבלת שבת. היום כמעט לא עושים את זה, אפילו מקובלים, אני מסופק מאוד אם עושים את זה, אני לא ראיתי אף מקובלים שעושים את זה. כנראה גם היום, אם אתה תחזור לבית אחרי הקבלת שבת של השדה, יתפוס אותך הילדים, יתפסו אותך הילדים והאישה, איפה תלך לעשות עכשיו קבלת שבת בבית כנסת? לכן אין ברירה, בוטל הדבר הזה. אבל לפי הקבלה, ככה הוא כותב בשאר הכוונות בדרושי שבת, קבלת שבת, עושים קבלת שבת בשדה, חוזרים לבית, מקיפים את השולחן, חוזרים לבית כנסת, עושים עוד פעם את כל הסדר של קבלת שבת, ואז מתפללים ערבית. היום, מה נעשה? כמעט התבטל הדבר הזה ונמוג ואיננו. אבל זה היה המנהג פעם. היו יוצאים לקבלת שבת בשדה, ויום אחד שיצאו לשם ראה אותם רבנו הארי שהיה פניהם ככה זועפות. אז לא דיבר, לא שאל שום דבר. פתאום הוא רואה את השטן בערב שבת, כמעט כניסת שבת, שם הנוקבד את תאומה רבה צריכה לקחת את השטן, הוא לא אמור להיות שם בכלל. איך הגיע לשם השטן? אין שטן בשבת. איך יכול להיות שהגיע? כנראה הייתה מריבה.
וכשיש מריבה, יש שטן נכנס בתוך המריבה, אפילו בשבת, מזמינים אותו. כשעושים מריבה, שבת, השטן מגיע. ראה אותו השטן מחייך עם חרבו שלופה בידו, ואמר לו, יספו גם הם, גם מלכם עמהם. רמז לו שרבנו הארי, זהו, זה הסוף שלו. מיד פנה אליהם רבנו הארי בפנים זועפות, אמר להם, רבתם? כבשו פניהם בקרקע, אמר להם, רבתם? אמרתי לכם, לא לריב! עכשיו הלך בפנים זועפות הביתה, ובאותו שבוע הסתלק רבנו הארי לבית עולמו. מכאן, על מי נגזר? למה נגזר עליו שימות? מהמריבה של התלמידים שלו. רבי חיים פלאצ'י כותב שרבנו הרשש עליו השלום הוא גלגול של רבנו הארי. ולכן רבנו הרשש כל כך נזהר בענייני השלום, הוא אפילו הקים חברת אהבת שלום. ככה היה החברה שלו. עם רבי מארי תלגזי, יש להם שטר התכתבות, שתי שטרות משתי שנים. התכתבות, מארי תלגזי, רבי יום טוב אלגזי, מרן החידה, כל הצדיקים שהיו באותו דור, בראשם הרשש, קיבלנו על עצמנו כל אשר יאמר לנו נעשה, ושם הוא מביא את כל השטרות, הכל שיש שלום בין החברים, שאף פעם לא נריב. למה הוא כל כך היה? וגם השם שלו היה שלום. מה היה השם של השר שלום שרעבי? השם שלו היה שלום. למה דווקא שלום? בגלל שהוא היה גלגול רבנו הארי שהסתלק בגלל מריבה. אז עכשיו הוא בא להשכין שלום בין החברים שלו. אתה רואה? זה מה שאנחנו אומרים. מרוב אבוננו אבדנו. אנחנו איבדנו את הצדיקים, האבונות שלנו. עכשיו כל דור ודור יש צדיקים ברמינן שלא יבוא ולא יהיה שמסתלקים על, על הציבור. או חס ושלום כליה, מגפה, מיליונים ימותו, או אחד ששווה כמו מיליונים. אז מידת הדין מוכנה לעשות דיל עם הקדוש ברוך הוא. הם עשו אבונות, לא מיחו על השבת, לא מיחו על מצד התאווה, לא מיחו על הכנסת שרוצה לבטל בכלל את היהדות, עוד רוצים בקרוב להוציא את המתים מהבתי קברות. שמעתם על הדבר הזה? איזה בדיחה הדבר הזה. כל פורענות שבאה על החיים זה בגלל שמחטטים את המתים. ככה אומרת הגמרא. להוציא את המתים מהבית קברות, לעשות איזה בור גדול, או לקבור את כל העצמות שמה, והתפנו מקום בבית קברות, זה הרעיונות של אלה שיושבים שמה, על אותה גבעה. אם החיים לא הצלח, גם את המתים עכשיו אתם תתעסקו איתם? ואם זה יקרה, הציבור יעשה משהו? בטח שלא. לא עושים כלום, אנחנו רק מקבלים ואומרים רחמי שמיים, רחמי שמיים. אנחנו לא עושים כלום, אנחנו צריכים לצעוק לשמיים ברחמים שהקדוש ברוך הוא יוציא אותנו מהצרה הזאת, עבדים השלובנו פורקן מידם. מה, למחוק את הכשרויות, למחוק את הגירות, למחוק את ה... היום מישהו רוצה להיות גר, אתם יודעים מה הם רוצים לעשות? בדיוק כמו למכור חמץ. כותב את השם שלך, בוא תרים את העט, ככה, יאללה, אתה יהודי, תלך. עכשיו יכתבו אותו יהודי בתעודת זהות, מה אתה תעשה? היום בתעודת זהות כבר לא כותבים בלאום בכלל, אבל הוא כבר יהודי לכל מקום. עכשיו בן של פלוני גודל, רואה את הבחורה הזאת, שגירו אותה ככה אינסטינקט, אומר זאת יהודיה משלנו. הרי מה יקרה פה? אחרי 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה, הכל יתמע, הם יתערבבו בינינו גויים שמדברים עברית, איך אתה תדע מה לקחת לבן שלך? ואם זו גויה, כל הילדים שלו גויים עד סוף כל הדורות. מה אתה תעשה? לא יהיה ברירה, אם החוק הזה יעבור, כולנו נצטרך להתחיל לכתוב מגילות יוחסין. מי זה סבא שלך וסבא ושל סבא שלך, ולפני חתונה ולפני שידוחים, אתה צריך להראות לשדכן את המגילת יוחסין, כי אם לא, זרע רע נכנס בתוך עם ישראל. אתם יודעים מה הולך להיות פה? זה חוץ ממה שנותנים לרפורמים את הכותל, ונותנים להם נשי הכותל, ועושים בלגן, שלפי היהדות יש בזה בעיות הלכתיות חמורות, אבל מה נעשה שיש שר שמחליט, ואנחנו תחתיו, אין ברירה. זה דמוקרטיה, אליק, שהדמוקרטיה קובעת מי שיחקק את החוקים. אז תמחוק את כל היהדות. אה? אדם נכון, גם זה, נכון, גם זה. עכשיו את הדם שלהם. למה זה שדתן את החוק, גם הוא כזה. אתה מבין? אז זה ככה עובד. על זה אמר, מרוב אבוננו עבדנו, תבוא מידת הדין לפני הקדוש ברוך הוא, אומרת על זה שבמדינת היהודים ככה מתנהג, בר מינן 500,000 צריך ללכת מגפה. חצי ילכו. אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה עם מידת הדין? יש צדיק אחד ששווה כמו 500,000, תקחי אותו במקומם. את מסכימה? לא. היא מסכימה. ואז אתה מידת הדין. אני אומר לך מה הולך בשמיים, מסכת מועד קטן כ"ח עמוד א'. בסדר, אז בוא תשמע. אומרת הגמרא שמרוב אבוננו אבדנו, מהאבונות שלנו הוא הלך כפרה עלינו.
כלזכן נסמכה פרשת מרים לפרשת פרה אדומה. כמו פרה אדומה מחפרת, פטירת הצדיקים מחפרת. כולנו ניצלנו בזכות זה שהוא נפטר. הוא הלך לבית עולמו, כמו הסיפור שהבאתי עם רבנו ארי. ולכן אמר, מרוב עבודנו עבדנו. ועוד אמר, במשנה באבות, בפרק ג' משנת ט' ז', הכל נתון בערבון ופרוצה, ומצודה פרוסה על כל החיים. מי זה ערבון? הצדיקים הם ערבון על הדור הזה. ביום שלא יבוא ולא יהיה, הקדוש ברוך הוא יבוא ויתבע אותם וישאל אותם, אני נתתי את הילדים שלי בידיים שלכם, מה עשיתם איתם? הוכחתם אותם, לימדתם אותם לחזור בתשובה, או שרק ידעתם לדרוש יפה יפה, להגיד להם כל מיני פרפראות על פרשת שבוע, במקום להוכיח אותם, מקצור בדרבנן, קופי עמוד א', מסכת כתובות, דמרחמין לבני מתה, אוהבים אותו כולם, לאו משום דמעל ינינו, אלא משום דלא מוכח להו במילי דשמיה, אם היה מוכיח אותם בדברי תורה, ואומר להם אסור, פן, ישמר, אז ממילא היו לו שונאים. לא יכול להיות שאין לו שונאים. אם אתה כל כך צדיק, חייב שיהיה לך כל מיני מקטרגים ושואלים קטנים ששונאים אותך. ועל זה אמר הקדוש ברוך הוא יחזקאל הנביא, ואתה כי הזהרת את הרשע ולא שב מרשעו, הוא בעוונו ימות ואתה את נפשך הצלת. אבל אם אתה לא תוכיח את הרשע, אתה נתפס בעוון שלו. ולכן צריך להוכיח, שואלים חז"ל, עד איפה מצווה תוכחה? עד שיקנו ויצא ממנו דם. אתה מבין? עד איפה מצוות הוכחה? עד שמרביץ לך ויצא לך דם, אתה צריך להגיד לו אסור לעשות את זה. אסור לעשות את זה. זה באמת שאלה למה אנחנו לא עושים את זה, ויש בזה פלפול, בעזרת שם בלי נדר אני אעשה על זה שיעור ביזדים, ואני אסביר למה היום אנחנו לא מוכיחים עד שיצא מאיתנו דם. כי בכלל זה אוזניים ערלות. את מי צריך להוכיח? את מי שהוא אחיך בתורה ובמצוות. אבל מי שכפר ויצא מכלל ישראל, כבר אין מצוות הוכיחה. את מי תוכיח? אין מה להוכיח שם כבר. מי שהוכח תוכיח את עמיתך, העם שאיתך בתורה ובמצוות. אבל אם הוא כבר הוציא את עצמו מכלל ישראל, לדוגמה מחלל שבת זה הוציא את עצמו מכלל ישראל, דף ה' עמוד א' מסכת חולין, דף ס"ט עמוד ב' במסכת עירובין, הגמרא אומרת שהוא הוציא את עצמו מכלל ישראל 6 פעמים ברמב"ם, וכל הראשונים, הריבה, שרשבה, הריטבה, כולם, הראש, שריף, הרמב"ן, כולם פה אחד שאחד כזה הוציא את עצמו מכלל ישראל. הערכתי בזה בשו"ת מרכבות ארגמן חלק ג' אבן העזר סימן כ"ח, ושם הבאתי את כל שיטות האחרונים ופלפלתי אם אומרים תינוקות שנשבו או לא תינוקות שנשבו. תראו שמה שזה לא כזה פשוט בכלל, ולכן אין ברירה, צריך להוכיח. אז למה היום אנחנו לא מוכיחים אותם? כי זה כבר לא עם שאיתך בתורה ובמצוות, זה אחד הטעמים. סאו אמה למנוחות, עזבו אותנו להנחות. היה עליו השלום רבי מאיר מרוטנבורג. רבי מאיר מרוטנבורג היה רבי מאיר בן ברוך מרוטנבורג. היה מרבותינו הראשונים, חי לפני 830 שנה. זה היה הזמן שלו. יש לו כל מיני פיוטים שהוא כתב, אבל בעיקר היה מפורסם בספרי ההלכה שהיה כותב. היה לו כמה וכמה ספרי ההלכה חשובים ביותר שהוא כתב, והיו משחדים אפילו את שומר בית האסורים כדי להיכנס אצלו ולשמוע ממנו הלכות. כמו רבי עקיבא ביבמות דף ק"א וגם דף ק"ח. פעמיים בגמרא שם, הגמרא אומרת שהיה רבי יהושע הגרסי משחד את שומר בית המדרש שייתן לו להיכנס לרבי עקיבא לשאול אותו שאלות בהלכה. והיו משחדים אותו, והגמרא אומרת פעם אחת לא הביאו לו מים, לא היה אוכל. מה אתה חושב שזה כמו הכלא בארץ ישראל? בית מלון נוסעים לאלה המחבלים שם. גם משקיעים עליהם, טיפולי שיניים, טיפולי זה. אחרי זה הוא יוצא מהכלא, מענק, 100,000 שקל, מענק שחרור, לשקם אותו. עושים להם שם טוב. שם הכלא של הרומאים לא היה אוכל, לא היה מים. אומרת הגמרא, רבי יהושע הגרסי, כשהיה מגיע לרבי עקיבא, היה מביא איתו בקבוק של מים כדי לתת לרבי עקיבא שלא ימות בצמא. ומעשה שפעם אחת בא השומר ואמר לו, את מי אתה הולך לראות? אמר לו, תאסיר בפנים את רבי עקיבא. אמר לו, מה יש לך ביד? אמר לו, בקבוק מים. תראה לי, פותח, מראה לו, אומר לו השומר של הבית האסורים, יותר מדי, שמא לחתור בית האסורים אתם מתכננים. אולי אתם צריכים את המים כדי לרכך את האדמה ולחפור ולהבריח את הרב שלך. אומרת הגמרא, עמד, תפס לו את הבקבוק אותו רומאי, ושפך לו חצי בקבוק, והלך, אמר לו, זה יספיק לו, עד מחר. דרך. נכנס רבי יהושע הגרסי, ראה אותו רבי עקיבא לאה, היה צמא למים. אמר לו, יהושע בני, הבאת לי מים? אומר לו, הבאתי לך רבנו. מוציא את הבקבוק, רואה רק חצי בקבוק. אמר לו רבי עקיבא, יהושע בני, אי אתה יודע שזקן אני וחיי תלויים בחייך? מדוע הבאת רק מעט כל כך מים?
אמר לו רבי יהושע רבנו, אם היה בידיים שלי את כל הים הייתי מביא אליך. רק מה אני אעשה ושפך לי, שומר בית האסורים את חצי המים שהבאתי לך? אמר לו, לא נורא, גם זה יספיק. אומרת הגמרא, לקח רבי עקיבא את המים, שפך אותם בנטלה ונטל ידיים. ונזדעזע רבי יהושע הגרסי, הלא רק זה אתה אמרת לי שאין המים מספיקים להחיות אותך, ואתה עושה נטילת ידיים ללחם שזה רק מדי רבנן? תשמור על המים האלה, למה אתה תשמור על המים לשתות? מה אתה נוטל ידיים ללחם? זה רק מדי רבנן נטילת ידיים. אמר לו, מוטב שיתלנה משנתנה ולא אעבור על דברי חבריי, שהעובר על דברי סופרים חייב מיטה, ואין מציאות שאני אוכל בלי נטילת ידיים ללחם. אז או אני אמות ברעב, או אני אמות בצמא, אבל אני לא אעבור על דברי חבריי. ותראה איזה עוצמה היה לו לרבי עקיבא, שהיה מוכן לוותר על החלום שלו, שהיה רוצה למות על קידוש השם, בסוף הוא זכה לזה, אבל היה מוכן לוותר על זה, ובלבד שלא יעבור על דברי סופרים. על דברי סופרים, ובמתי? מתי? בכלא. ובאיזה נסיבות? שאין מים. ועל מה? על מצווה דה רבנן. זה אפילו לא איסור דה רבנן, זה מצווה מדה רבנן. אומרים חז"ל, ומה בזקנותו ובכלא כך, בצעירותו שלא בכלא, על אחת כמה וכמה, שהיה זעיר קלה כבחמורה רבי עקיבא. זה, תראה איזה עוצמה היה להם. אנשים כאלה, זה באים בכוח מעשיהם, שהיו מסוגלים לעמוד בפרץ. מה, רבי עקיבא, הוא לא היה מסוגל לעצור את המיטה שלו? הרי הוא היה מעשרה הרוגי מלכות. רבי ישמעאל בן אלישע, רבי חוצפית המתורגמן, רבי אלעזר בן שמוע, הגמרא אומרת, רבי יהודה בן בבא, רבי יהודה בן תמר, רבי חוצפית המתורגמן, רבי יהושע, הגמרא מביאה שם, רבי נחמיה, עשרה הרוגי מלכות. אחד מהם היה רבי עקיבא, ורבי ישמעאל בן אלישע, ורבי ישמעאל כהן גדול. אלה היו מעשרה רוגי מלכות. למה התבלבלתי? למה יש שתי סוגים של רשימות אחרות. זה לא מוסכם בדיוק מי הם בדיוק אותם העשרה. אני תמיד מצטט עשרה רגילים, אבל אחר כך ראיתי שיש עוד רשימות במחלוקת בחז"ל מי הם אותם עשרה הרוגי מלכות, ויש מדרש מפורש בזה. בלי נדר צריך לעשות על זה שיעור, על כל הרוגי מלכות ומה הייתה הסיבה של אחרון אף כל כך עצום, שעשרה מגדולי ישראל היו צריכים למות מיתות כל כך משונות. ורבי עקיבא בכ"ט מנחות, ס"א עמוד ב' ברכות, סרקו את שרו במסרקות של ברזל. והיה אותה שעה זמן קריאת שמע, קרא קריאת שמע, אמרו לו, רבנו, עד כאן? מה הפשט עד כאן? מה הפשט עד כאן? למה רבי יהושע הגרסי בכלא שאל אותו, עד כאן? זה רק מדי רבנן. גם כאן לפני שהוא מת, עד כאן? אתה לא חייב עכשיו לקרוא קריאת שמע, אתה עומד למות. אמר, כל ימי הצטערתי, יגיע המקרא הזה לידי וקיימנו, עכשיו שהגיע לידי לא יקיימנו. העריך באחד, יצא נשמתו באחד, יצא בת קול, אמרה, אשריך רבי עקיבא מזומן לחיי עולם הבא. תראה איזה גדולה הייתה לו. עכשיו, מה הסיפור? מה העומק של הסיפור? עד כאן יש שם שנקרא חף אי תף. יוצא מראשי תיבות, הטוב שמך ולך נאה להודות. עכשיו, השם הזה חף אי תף, אם אתה מכוון בו, ועם הניקוד, כן? היום אנחנו לא יודעים את הניקוד. אתה מכוון בו עם הניקוד, אתה יודע להכניע את כל מי שקם עליך והוא נסוג אחור. מי שיודע לכוון את השם הזה. ולכן אמרו לו התלמידים שלו, רבנו עד כאן, למה אתה קורא רק את הפסוק הראשון של קריאת שמע? תמשיך ואהבת, סופי תיבות תף, את ואהבת, זה סופי תיבות תף, נכון? את, תף, את, הוויה נגמר ב-A, אלוהיך חף, את הוויה אלוהיך, סופי תיבות חף אי תף, תכוון בשם הזה והם לא יוכלו לגעת בך. לכן הם אומרים לו, רבנו עד כאן? למה אתה קורא רק עד כאן? תמשיך לקרוא, תכוון את השם הקדוש הזה ותכניע אותם. אמר, אני אכניע אותם? אבל כל ימיי הצטערתי מתי יגיע המקרא הזה לידי ואקיימנו. אני לא רוצה להכניע אותם. אני רוצה למות על קידוש השם. למה? הרוגי המלכות אין אף בריאה יכולה לעמוד במחיצתם. גמרא במסכת פסחים דף נון, דף יהודה מודבט במסכת בבא בתרא. המדרש אומר, כל אחד ואחד מהם מופקד עליו אלף מלאכים, כל מלאך אלף פיות, כל פה אלף לשונות, כל לשון אלף מנגינות. ורבנו הארי בשער לימודי האצילות בדף למד כותב, שכל מי שמת על קידוש השם, אין אף בריאה יכולה לעמוד במחיצתה ולא דנים אותו אפילו למעלה בשמיים, אין לו חיבוט הקבר. הוא לא עובר את שלושת ימי האפלה אחרי המיטה, הוא לא נכנס בכלל לבית דין של מעלה, הוא לא דנים אותו בכלל בבית דין של מעלה.
הוא לא עובר את נער דינור עם אש. יש לו שכפץ, הוא עובר הרי, לפני שנכנסים לגן עדן עוברים את נער דינור. הוא עובר את נער דינור, לא מזיז לו בכלל, זה כמו מקווה דושינסקי. כיף לו דווקא, הוא לא מרגיש רע עם זה. נכנס למים, אחרי זה נכנס לגן עדן, יש שם מעליות בגן עדן, כל הזמן שמעלים אותם דנים אותם. בראש השנה ספרי מתים לפניך היום נפתחים, גם המתים דנים אותם בעליות בגן עדן. לא דנים אותו גם בעליות בגן עדן. כלום מי שמת על קידוש השם. לכן אמר רבי עקיבא, כל ימי הצטערתי מתי יגיע המקרא הזה לידי. לכן אני קורא רק עד כאן, עד מעריך באחד. אני לא ממשיך את הוויה אלוהיך לכוון ראשי תיבות חף איתף עם הנקוד ולהכניע אותם. לא רוצה להכניע אותם, אני רוצה את הזכות הזאת למות על קידוש השם. ולמה היה מעריך באחד? כי הגמרא אומרת שמה בברכות י' ג' עמוד ב' אמר סומכוס, כל המעריך באחד מעריכים לו ימיו ושנותיו. אני לא רוצה למות מהר, אני רוצה למות עם הכאב הזה, אני רוצה עוד שתי דקות, עוד שלוש דקות עם הצער, עם היסורים האלה, להראות לבורא ברוך הוא שאני אוהב אותו. למה הוא עשה חשבון, איפה אני יכול להראות לבורא שאני אוהב אותו? בעולם הזה או בעולם הבא? רק בעולם הזה. ומתי אני יכול להוכיח לו שאני אוהב אותו? כשטוב לי או כשרע לי? רק כשרע לי. ולכן אמר רבי עקיבא, זה השניות האחרונות שאני יכול להוכיח את אהבתי לבורא ברוך הוא. לכן היה מעריך באחד לחיות עוד שתי דקות עם הכאב הזה של הברזלים בתוך הבשר, עוד שתי דקות עם הכאב הזה שסורקים את בשרו. מה זה סורקים עם בשרים? מגרפה, תקעו בו מגרפה וסירקו את הבשר עם המגרפה, השיניים בתוך הבשר. וגמרא במנחות אומרת, יצאו ממנו חתיכות של בשר והיו שוקלים אותו במקולין, היו מוכרים את זה תמורת זהב לגויים. הנה תראו סגולה מהרבי של היהודי, מה שאנחנו עשינו לו. וזה רבי עקיבא גדול ישראל. אתם יודעים איזה גאווה היה לרומאים כשהרגו אותו? וזה חוץ מיתר המיטות המשונות שהיה לכל התשעה האחרים. נורא והיום. אז זה אתה רואה איך הוא הוכיח לבורא ברוך הוא שאוהב אותו, רק בתוך שהוא היה בבית האסורים. זה היה אמר אחר כך, קמים בפרץ עין. מה זה קמים בפרץ עין? אין מוכיחים היום. פעם היו אנשים יושבים בפרץ, קמים, מוכיחים. קמים היום בפרץ, יקומו עליך שאתה לא נאור. ראויים לרצותך, אפסו. פעם היו מוכיחים את העם ואז מרצים את הבורא ברוך הוא. כי כותב המרחו ש... 20 שנה אחרי שנפטר רבנו הארי, הוא היה בא אליו בחלומות. אפילו שהוא מת, הוא מת כמדומן שנת שין למד ב', רבנו הארי נפטר, הוא אמר, אם אני אזכה ויחיה עד שין למד א', עד כי יבוא שילו ולא יקעת עמים, אונקלוס מתרגם, שילו משיחה, הוא היה צריך להיות בעצמו משיח בן יוסף, היה גואל את כולנו והוא עצמו היה המשיח. רק הם רבו ביניהם, מעשה שטן כדי שלא יבוא המשיח, ואז הוא נפטר בשין למד ב'. אחרי שהוא נפטר, מרחו כבר לא מצא שום עניין להישאר בצפת. לא היה לו שם איזה וילה מול הנוף, בשביל מה להישאר בצפת? כל מה שהוא בא לצפת היה בשביל רבנו הארי. האמת רבנו הארי בא בשביל המרחו, מרחו כבר היה שם עם הרמק. אבל הרמק כבר נפטר, רבנו הארי נפטר, אמר המרחו די, אני עוזב. עכשיו תראו, בספר החזיונות, הוא כותב שכל הזמן הוא שאל, חכמים וזה, אמרו לו, המקום שלך זה ירושלים, שם אתה ראוי לגדולה, שם אתה תהיה דרשן, שם כל מזל שלך נמצא בירושלים. הגיע לירושלים רבי חיים ויטל, היה כאן בשכונת הבוחרים כנראה, התיישב פה, עוד זה לפני, כל השכונה הזאת היה קרם, בית ישראל הכל היה קרם, למטה, לפני 50-60 שנה, הכל היה קרם, אחר כך הפשירו את האדמות פה לבנייה, באו הבוחרים, באו כל הזה, עכשיו זה נהיה שכונה של שכנזים גם, פעם היה פה רק ספרדים, שכנזי לא היה לו רגל כאן, היום ברוך השם, אחווה ואהבה ושלום ורעות, גם השכנזים נכנסו, נגיד שזה מהטעם הזה. אז יצא שאתה רואה מכאן שבאו לך כל הזה, מרחו, הגיע לכאן היה דורש. עד שראה אותו שר אבו סיפן הרשע, אמר לו, אני שמעתי עליך שאתה מקובל. כאן בירושלים, הוא היה אז סולטן עם מחשימו. אמר, שמעתי עליך אתה מקובל. ואמרו פה שיש מעיין השילוח, אתה תפתח את המים האלה אחרי שאני חוזר מהתפילה במסגד. ואם אני חוזר והתפילה והמים לא פתוחים, אחד דתך להעמית. והלך לומר עמה ואכבר. הלך, אמר חו, מה אני אעשה? אם אני אפתח, אני אשתמש בשמות הקודש בשביל לפתוח לישמעאלי הזה את המים פה בירושלים, אבל אם לא, אחד דתי להעמית. מה עשה? אמר שם קדוש, הגיע לדמשק. ערב שבת היה. הגיע לדמשק
ונשאר שם בדמשק, היה מלמד את רבי שמואל ויטל, הרב מאיר פפירוש ראה אותו שם, רבי יעקב צמח, כולם שם, היה שם חבורה של צדיקים, הוא כותב בהקדמה לעץ חיים, ונכנסתי לשם וראיתי את הכתבים שלו בבית, מרחו היה שם. באותו לילה בא אליו רבנו הארי בחלום, וזה מביא את זה מרן החידה בשם הגדולים. אמר לו, חיים, מה אתה עושה כאן בדמשק? אמר לו, מה, היה שם איזה ערבי, שמעאלי, אמר לי, אם אני לא פותח, הורג אותי, מה אני בשבילו, אני אזכיר שם קדוש ויפתח את המעיין? אמר לו רבנו הארי, אם היית מגיע לדמשק, על קרים וקסתות, על גמלים וחמורים, החרשתי. אבל כל ההגעה שלך לדמשק הייתה על ידי שם קדוש. אז למה לא אמרת כבר שם קדוש לפתוח את המעיין, וכתוב ביום ההוא יצאו מים חיים מירושלים, אתה היית המשיח, והוא היה גוג ומגוג, והיית מכניע אותו, והייתה באה הגאולה. אמר לו, אז אני אלה עכשיו, אני אקום ואני חוזר לירושלים. אמר לו, די, כבר הלך הזמן. קמה ממשלת עד איזה. אבס, איך קוראים לו ההוא? זהו, קמה הממשלה שלהם, זהו, נגמר, עבר הזמן. ואז רבנו אמרך, הוא כותב, 20 שנה היה בא אליו בחלומות. 20 שנה היה מלמד אותו תורה, ואחרי 20 שנה הפסיק לבוא אליו בחלום, ועשה מרחו שאלת חלום, למה רבי הפסיק לבוא אליי? ושאל שאלת חלום, ובאו וענו לו בחלום, שהארי הפסיק לבוא למרחו, אמרו לו, הפסיק לבוא אליך, כי הפסקת לתת דרשות לעם ולהוכיח אותם, וכשהיית מוכיח אותם למטה, מידת הדין הייתה נרגעת למעלה. ועכשיו כבר אתה זקן וכבר אין לך כוח כמו שהיית צעיר. אדם שהוא צעיר יש לו כוח לדבר בתקיפות, הוא עז, חזק. אבל כשהוא זקן הוא כבר קשיש, יושב לך ככה, אומר לך מילים, מי שומע את התוכחה שלו כבר? נגמר. אמר לו, אבל אין ברירה, תוכיח מה שאתה יכול. ועוד טעם שני למה הארי הפסיק לבוא אליו, כי ביטלת את הטבילה, כל יום היית טובל והפסקת כבר לטבול מהזקנה שלך, לא, אין לך כוח לטבול, ביטלת את זה, רבנו הארי הפסיק לבוא אליך. אתה רואה שהוא לא הוכיח אותם, על זה אמר, ראויים לרצותך אפסו. אם יש כאלה שיודעים לרצות הקדוש ברוך הוא, היום כבר אפסו, שוטטנו בארבע פנות, תרופה לא מצאנו. משל למלך אחד שהכניס את העבדים שלו לתוך כלוב של עריות, העבדים שחטאו לו, וחשב איך אני אעניש אותם, הכניס אותם לכלוב של עריות רעבים. אמרו לו עבדיו לפני שהכניס המלך, אבל רחמיו על כל מעשיו, למה אתה, אנחנו אחד עתנו להמית? אמר להם, שמתי את המפתח של הכלוב בתוך הכלוב, אם אתם תמצאו אותו תפתחו והיה לכם נפשכם לשלל, ואם לא תמצאו אותו, אז הייתם ארוחת ערב לעריות. הכניס אותם, והם התחילים להסתכל, לחפש, להסתכל, איפה הזה? ואז השער של העריות עלה, אהבתם את האפקטים? יוצאים העריות. עכשיו מה, לא כולם זה דניאל בגובה העריות, אלה העריות רעבים. אתם חושבים שדניאל בגובה העריות נבוכדנצר לא הרעיב אותם? שבועיים הרעיב אותם לפני שהוא הוציא אותם לאכול את דניאל ולא עשו לו כלום. אדרבה, היה פסח באותו הלילה והוא אמר מה נשתנה, והנה אמרו מכל הלילות העריות. לא תחשבו, זה הכל נס בתוך נס. עד שאחד לא מצאו את המפתחות, עד שאחד הסתכל, ריבון העולמים תעזור לנו, ראה שעל השנדליר, על הנברשת, היה המפתח תלוי. עשה אחד לשני שק קמח, הרימו את המפתח, פתחו את השער וברחו. זה מה שאנחנו אומרים, שוטטנו בארבע פינות, תרופה לא מצאנו. אנחנו מחפשים בפינה הזאת, מחפשים אולי בפינה הזאת, אולי המפלגה הזאת תעזור לנו, אולי זה יעזור לנו, אולי הקשרים שלי פה יעזור לנו. חיפשנו בארבע פינות, תרופה לא מצאנו, איפה התרופה? תרים את העיניים, המפתח למעלה. תרים את העיניים, שבנו אליך בפושת פנינו, לשכח בעץ סליחותינו. אנחנו מצטערים, אנחנו בושים, שבכלל חיפשנו בארבע פינות. שב שועת אדם, צדיק א' עמוד ב' בבא בתרא, מנדרחיץ לאון דילדי לאון. מי שסומך על בני אדם, הקדוש ברוך הוא שם אותו בידיים של בני אדם. מה, אתה לא סומך על הקדוש ברוך הוא? אתה משוטט בארבע פינות? אז יש חובת ההשתדלות, אבל אתה לא יכול לסמוך עליו. אתה לא יכול לחשוב שמישהו, בן אדם, יעזור לך? אדרבה, זה כפירה. ראינו אצל יוסף הצדיק, אמר לאותו שר המשקים, כי אם זכרתני והזכרתני אותך, לא עשיתי כלום, גנבתי מארץ העברים וגם שמו אותי בבור. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עליו אתה סומך?
על הערבי המצרי הזה אתה סומך? זכרתני והזכרתני אותך וגם שמו אותי בבור? כל מילה עוד שנה עכשיו אתה תהיה בבור. תראה איך הקדוש ברוך הוא קופחף א' ביבמות, קדוש ברוך הוא סביביו נסערה מאוד מדקדק עם חסידים כחוט השערה. שתי מילים הוציא מהפה שלו, זכרתני והזכרתני, עוד שנתיים, באים מקץ שנתיים ימים בפרו חולם. אומרים חז"ל, כל החלום הזה, כל השבע שנות צבא, שבע שנות רעב, הכל היה צריך לבוא לפני שנתיים. והוא היה צריך לראות את אבא שלו לפני שנתיים, ולשעות עם אבא שלו עוד שנתיים, הכל נדחה על שתי מילים שהוציא מהפה, זכרתני והזכרתני, ארור הגבר אשר יבטח באדם, שוטטנו בארבע פינות, אולי זה יעזור לנו, אולי הוא יעזור לנו, אולי לא, תרים למעלה, המפתח נמצא למעלה, הקדוש ברוך הוא זה המפתח, שבנו אליך בבושת פנינו שאנחנו בכלל מתביישים שהיה לנו אבא אמינה לחשוב שאנחנו יכולים להסתדר לבד. הרי גם ככה היה בר כוכבא, שאפילו רבי עקיבא טעה בו וחשב שהוא המשיח, קרא אותו בר כוזיבה בסוף. מה בר כוכבא אמר? ריבון העולמים, אל תעזור לנו ואל תפריע לנו. אנחנו נסתדר לבד. כי הוא היה גיבור משהו מבעיל. היה רוצה לבדוק מבחני קבלה אצלו לסיירת, מישהי עם השיניים חותך את הבוין שלו ויורק אותה. עד שאמרו לו חכמי ישראל, עד מתי אתה עושה ישראל בעלי מומים? אמר להם, אז מה אני אעשה? אמרו לו איזה משהו אחר, תחשוב על משהו אחר. חשב על זה, אמר, מי שידער על סוס בתוך כדי הדהירה, ייקח דקל, אתם יודעים איזה עץ ענק זה דקל, איך הוא קיקל ספרה, יש שם 12. יש דקל ענק, ותוך כדי הדהירה ימשיך לדאור ויעקור עם היד שלו את הדקל מהאדמה וימשיך לדאור עם הדקל, הוא יתקבל לצבא שלך. תבין איזה צבא היה שם. תבין איזה כוחות עצומים היה שם. ומה הוא אמר לבורא ברוך הוא? אל תעזור לנו, אבל אל תזיק לנו. שוטה, אתה חושב שאם הוא לא יעזור לך, הוא לא יזיק לך? אם הוא לא נותן לך לנשום, אתה כבר כלום. איך אומר הזוהר קופיות ג' זוהר ועירה? אין הקדוש ברוך הוא צריך לעשות רעה לאף אחד. הוא רק מפסיק להשגיח בו, והרעה באה לבד. כל רגע יש עליך השגחה. שאתה יוצא מהשירותים, שאתה נושם, שאתה עובר את הכביש, שאתה מכניס אוכל. כל רגע יש עליך השגחה. אז מה אתה עכשיו אומר אל תעזור לנו? לכן אנחנו אומרים שוטטנו בארבע פינות, חשבנו שהוא יעזור, חשבנו שבר כוכבא יעזור, חשבנו שהמפלגה הזאת תעזור, שאולי הראש ממשלה הזה יעזור, די. שוטטנו בארבע פינות, הגענו למסקנה שתרופה לא מצאנו, אף אחד לא יעזור. כמו שיוסף חשב שהוא יעזור, והם חשבו שבר כוכבא יעזור, אין. שבנו אליך בבושת פנינו לשכח את סליחותינו. אנחנו שבים אליך ברחמים ומבקשים ממך סליחה שבכלל העלינו על הדעת שבן אדם יכול לעזור. בכלל בבושת פנינו. אז אתה תעזור לנו ותרחם עלינו, ולכן זה מה שאנחנו אומרים בסליחות, ויהי רצון שאנחנו באמת נזכה ונפנים את כל מה שאנחנו אומרים ונדע שאין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. יראו עינינו, ישמח ליבנו בעגלה ובזמן קריב ונאמר אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל לבך חרבה להם תרועה מצוות שנימר